גדי ברון, מנכ"ל פורטל סקיוריטי, פורטל שיש בו את המיזם בית בטוח למוגבלי ניידות ולגיל השלישי. גילת רדליך כהן מפרסמת בפורטל, ואנחנו שמחים על כך שהיא מפרסמת אצלנו, מכיוון שגילת היא מקצועית מאוד, מסורה מאוד, יודעת את המקצוע, את השיקולים הנכונים כדי לסייע לבני המשפחה, למצוא את הבית, את הסידור המתאים, אם מדובר באנשים עצמאיים, אם מדובר במצבים שונים ומורכבים, כמו אנשים שהם תשושי נפש, אנשים שהם תשושים, או אנשים שבמצב סיעודי, יודעת לבחור את בתי המיסוד הנכונים, את הפתרונות הנכונים והמותאמים באופן ספציפי אל המשפחה ולאדם עצמו, ודבר מיוחד שהיא מביאה הוא בכך שהיא יודעת לסייע למי שנמצא בחו"ל. בני משפחה, שבני המשפחה שלהם נמצאים בארץ והם עצמם גרים בחו"ל, היא יודעת לסייע להם באיתור הפתרון המדויק, הנכון והמושלם, כך שבן המשפחה שנמצא בחו"ל יכול להיות רגוע וסמוך על כך שבני המשפחה נמצאים בידיים הכי טובות שאפשר. וחשוב לציין שהשירות שגילת מציעה הוא שירות שניתן בחינם. הייעוץ ניתן בחינם באופן מלא, כך שבני המשפחה למעשה מסתייעים בגורם מקצועי, מיומן, מסור ונאמן, מבלי שהם צריכים לשלם. אנחנו מקבלים את חוות הדעת של המסתייעים בגילת, ומומלץ בחום להשתמש בשירותים שלה. אתם יכולים למצוא אותה בפורטל סקיוריטי, במיזם בית בטוח למוגבלי ניידות ולגיל השלישי.